רב מציע דף טס. אנחנו מתחילים בסוף העמוד הקודם בשתי השורות האחרונות תושמה. למדנו בעמוד הקודם שיש דיון. שמואל דיבר על רוחוב ועל מניג. הוא אמר שאחד קונה ואחד לא קונה. ורב יהודה ששמע את זה ממנו, או רב יוסף ששמע את זה מרב יהודה, הסתפק. מתי שמואל דיבר? האם שמואל דיבר על רחוב לבד ומנהיג לבד? שאז ברור שהרחוב הוא זה שלא קנה? או ששמואל דיבר על רחוב ומנהיג יחד? שדווקא אז הרחוב לא קנה, אבל רחוב לבד כן קונה. והם פשטו, או רב יהודה או רב יוסף, שרחוב אפילו לבד לא קונה. אז כל שכן ביחד עם מנהיג, שהמנהיג קונה ולא הרחוב. תושמע, שניים שהיו מושכים בגמל ומנהיגים בחמור. אז כבר אנחנו מבינים שדרך הגמל במשיכה ודרך החמור בהנהגה. את הגמל צריך למשוך אותו. או שהיה אחד מושך ואחד מנהיג. לא כתוב פה אם מדברים על חמור או על גמל או על שניהם יחד. במידה זאת, היינו בצורה הזאת, באים למעט פה משהו, והגמרא תבאר מה המשנה פה באה למעט, קנו. רב יהודה אומר לעולם לא קנה שתהיה משיכה בגמל והנהגה בחמור. אם שניהם עשו אחד משיכה והנהגה בחמור, רק המנהיג קנה. בגמל רק המושך קנה. עד כאן הברייתא. קטונה מיד, קראנו בדברי תנא קמא. או שהיה אחד מושך ואחד מנהיג. מדייק את הגמרא, מושך ומנהיג אין, אבל רחוב לא. למה הברייתא לא הביאה גם דוגמה של רחוב? בוא נוכיח ראיה לשמואל שרחוב לא קני. דוחה הגמרא ואומרת, הוא הדין דאפילו רחוב קונה. ועד הקטני מושך ומנהיג? להפוק מדי רב יהודה דאמר עד שתהיה משיכה בגמל, והנהגה בחמור, קומש מלון דאפי אפילו איפכנה מקני. גם אם הוא עשה הנהגה בגמל ומשיכה בחמור, גם טוב. יחי להרווינו ולסנינו. למה אתה נקם ולא קטן מפורש? הכל מעורב. שניים שהיו מושכים ומנהיגים, בין בגמל, בין בחמור, קנו. עונה הגמרא, אתה נקם ומסכים, שהיא כחד צד דלא קני. איזה צד? מחלוקת. היא כדאמרי משיכה בחמור, זה ודאי לא דרך ולא קונה. היא כדאמרי שמשיכה בחמור כן קונה, אז מה, לא קונה הנהגה בגמל. טוב, זאת הייתה גרסה אחת שניסינו להוכיח מתחילת דברי תנא קמא. והיא דמוטיב מסייפה. כתוב בסוף דבריו של תנא קמא, במידה זאת. במידה זו קנה, במידה זו למיעוטי מאי. מאי לאו למיעוטי? דווקא, אני אומר, דווקא מושך ומנהיג, אבל לא רוכב. עונה גמרא לא למיעוטי, איפכא. שהיה אחד מנהיג ואחד מושך. יחי היינו דרב יהודה. שרב יהודה אמר משיכה בגמל והנהגה בחמור בלבד. עונה הגמרא היא כבנה היו צד אחד דלא קנה. היא דאמרי משיכה בחמור היא זאת שלא קונה. והיא דאמרי הנהגה בגמל היא זאת שלא קונה. תושמה. אחד רחוב חמור ואחד תפוס במוסרה. אחד מחזיק במוסרה הזה, בחוט הזה. זה קנה חמור וזה קנה מוסרה. הוא קנה רק את החבל. שמע מינה, רחוב קני? בואו רואים כאן שאדם שרחוב על חמור קונה אותו. עונה הגמרא אוכלנה ממדובר שהוא מנהיג אותו ברגליו, ואז הוא כבר נקרא מנהיג. יחי, נקננה מרחוב במוסרה. אם אתה אומר שהוא קונה את כל החמור, כי הוא מנהיג אותו, אם ככה שיקנה גם את המוסרה. למה? המוסרה התפלה לו. רש"י אומר שהוא תכשיט החמור כחמור דמה. עונה הגמרא, האם זה קנה חמור וחצי מוסרה, וזה קנה חצי מוסרה. שניהם קנו את המוסרה ביחד. כל אחד עשה פעולה במוסרה. שואלת הגמרא, בישלם רחוב קני במוסרה, דקום מגבה לבן דת? מי שעוזר לו הרי מגביה רק את החצי שתפוס בחמור. החצי השני שבקרקע, מי מגביה בשבילו, גם בשבילו, זה בן דת.
אלא תפוס במוסרה, זה שמחזיק בצד שירים את המוסרה מהחבל. ומה כאן? בזה שהחצי השני מונח על החמור, מי מגביה את זה? אומרת המראה, אתה צודק, האם איזה כאן החמור וכולה מוסרה, וזה כאן היא רק את מה שתפוס בידו. שאתה אומרה, היימן, אפילו אם אתה תרצה לומר שהמקביע המציאה לחברו קנה חבר. וזה שמריד את המוסרה, הוא מקביע את זה בשביל בעל החמור. אוקיי. אם הוא היה מקביע את זה בשבילו, זה היה טוב. הנמי ליחדו כמקבל, לידעת את החברי. אבל זה שירים את המוסרה, הדעת מי הוא הקביע את זה? הדעת את ידי כמקבל. אי הוא לא קני. להכין המקנה? איך בעל החמור יקנה את המוסרה? אמר אבשי... לכן, אנחנו באים ואומרים, זה כאן החמור הוא בית פגע. היינו את החלק בחבל שממש מונח על הפנים או על הצוואר של החמור, זה כל מה שהוא קנה. שאר החבל הוא לא קנה. וזה קנה מה שתפוס בידו. והשאר, שביניהם לא קנה לא זה ולא זה. רבבו אמר לעולם כדקטני, כמו שכתוב בברייתא כפשוטו. זה כאן החמור וזה קנה את המוסרה. אז שאלת למה בעל המוסרה הרים? הרי זה החצי השני מונח על החמור. אומר רבא בואו, הועיל ויכול לנתקה ולהביאה אצלו, אם הוא יעשה משיכה חזקה, החוט ישתחרר מהצוואר של החמור, ויפול הכל לתוך היד שלו. אז לכן זה שהוא מגביה, והוא יכול לגמור ולמשוך אליו את כל החבל, זה מספיק. אומרת הגמרא ועוד לרבא בואו, ברותה היא. זה לא נכון. דאי לא תאי מאחי. תלית שהיא מונחת חציה על גבי קרקע וחציה על גבי עמוד. הוא בא אחד והגביע חציה על גבי קרקע, הוא בא אחר והגביע חציה על גבי עמוד. אז אוכנה וגם תגיד כמה שירים את החצי של הקרקע קני. הוא בטרה לא קני, כיוון שהראשון יכול לנתק ולהביאו אצלו. שמענו מעולם כזה חידוש. אם ככה תמיד שיש שניים שמגביעים, צריך להיות שזה שיותר נמוך, ויכול למשוך אליו את הכל קנה, וזה שיותר גבוה לא קנה. אף פעם לא שמענו כזה חילוק. אלא הון הרבה, בואו ברות ההיא, וזה לא נכון. תושמע, רבי אליעזר אומר, החוב בשדה. כשאנחנו רוצים לזכות בבהמה של מציאה, רחוב קונה בשדה, בעיר לא, ונראה בגמרא למה. ומנהיג קונה גם בעיר. מנהיג בעיר קנה. אז מה מפורש כתוב פה שרחוב קונה, לא כמו שמואל. עונה הגמרא אורחנה ממנהיג ברגליו. יוחי, היינו מנהיג. תראי גב למנהיג, יש שני סוגים של מנהיגים. יש מנהיג שעל ידי הרכיבה ויש אחד שלו. יחי רחוב בעיר מהייתם אלוקני. בשלמה, אם אתה הסברת עד עכשיו, שהרחוב הזה הוא לא מנהיג. אני אומר, לא, הוא הוביל את הבהמה. הבהמה הלכה כשם הבני אדם שולחים ומדברים והיא הלכה. אבל שהוא מנהיג, אז ברור שזה יקנה. אז יחי רחוב בעיר, מיתם אלוקני, הרי הוא מוביל את הבהמה. אמר רב כהנא, לפי שאין דרכן של בני אדם לרכוב בעיר. למה אין דרכן? רש"י אומר, משום צניעות, המתביישים. זה משהו כזה מוחצן. אמר לרב אשי לרב כהנא, אלא מעתה יגביע ארניקי בשבת. שאין דרכן של בני אדם להגביע ארניקי בשבת. וכן עמד אלוקני, מה זה קשור? הוא עשה פעולת קניין. אלא מה ידע עבד עבד וכאן, יוחנן, ומה ידע עבד עבד וכאן, מה זה משנה אם דרכה של אדם לא הוליך את הבהמה או לא, בסוף הוא הוליך את הבהמה, הוא עושה פעולת קניין, למה שלא יקנה? אלא במקח וממכר עסקינא, שיש כאן מוכר, והמוכר אומר לו תקנה כדרך שבני אדם קונים, אז מילא אם אין דרך בני אדם להנהיג, או סליחה, לרכוב ולהנהיג בשדה, בעיר, אז זה לא קניין, רק בשדה. אומרת על זה הגמרא, והיא רשות הרבים הוא קני. כי ברשות הרבים, כן דרך בני אדם לרכוב ולא מספיק להנהיג. למה? כי אם הוא ינהיג, לפעמים יפסיק אותו עוברי דרכים בינו לבין הבהמה, לכן הוא רוכב עליה ומנהיג אותה. והיא אדם חשוב הוא, שאין דרכו להוליך בהמה, אז הוא יושב עליה ורוכב עליה. זה כן דרכו. והיא אישה היא, קניה. אומר רשי, גם כנישה, אין דרכה למשוך את הבהמה, פן תינתק הבהמה ממנה. לכן היא רוכבת. והיא נשזילה הוא. אדם מזולזל שלא אכפת לו הכבוד שלו, גם דרכו ככה וקני. אז מי לא? רק אדם בינוני כזה. שהוא לא חשוב, הוא לא עשיר מדי ולא עני מדי. בואי רב לא זו.
האומר לחברו משוך בהמה זו לקנות כלים שעליה. אז לפני שהגמרא דנה בגוף הספק, היא מיד שואלת, לקנות? המילה לקנות, המשמעות שלה, שאומר לי, אם אתה רוצה לקנות, אבל אני לא מקנה לך. אז הגמרא מיד שואלת, לקנות? מי אמר לי, קני? אלא, כך מסתפק רב לוזו. משוך בהמה זו וקני, היינו על ידי הבהמה, תקנה את הכלים שעליה אמר. ממען יהיה משיכה דבהמה להקנות את הכלים או לא? אמר לו רוב, מה פירוש? היא אמר לי, קני בהמה וקני כלים. אפילו אמר לו, קנה גם את הבהמה. מכאן הכלים? איך הוא יקנה את הכלים? הרי הבהמה היא חצר מהלכת, יש לנו כלל, חצר מהלכת לא קנה. רש"י מביא את הגמרא בגיטין, שכל המקור לחצר נלמד מיד. הימצא תימצא בידו. אז מה יד? זה לא דבר שנייד, זה תמיד עם הגוף. כך גם חצר, חצר מהלכת לא קונה. וכי תימא כשעמדה, ולכן זה לא נקרא חצר מהלכת, זה לא נכון, יש לנו כלל כל והכל שאילו מהלך לא קנה, עומד ויושב, גם כן לא קנה, כיוון שהוא נכון ללכת, הוא יכול ללכת. והלכתה, מתי חצר, מתי בהמה יכולה לחשב כחצר? בכפותה, בהמה שהיא קשורה והיא לא יכולה ללכת, אז היא יכולה לחשב כחצר. אז אם הוא אומר לו, קנה את הבהמה ואת הכלים שעליה, הוא יקנה את הכלים בקניין חצר, אחרי שהוא יקנה את הבהמה בקניין משיכה. שואל רב לוזור, אם הוא אמר לו, קנה את הכלים שעל גבי הבהמה, זהו הסתפק. אומרו לי רב פופה ורבו נברי רב ישוע לרוב, אלא מעטה, היה מהלך בספינה וקפצו דגים ונפלו לתוך הספינה. אוכן עמד לחצר מהלכת היא ולא קני, זה לא מסתבר. אמר לי, ספינה מי נחנייך. זה לא נקרא שהיא מהלכת. הפוך, מה יהוד הקומה מתולה? זה כלי כזה שהוא מונח. אמר לו רבינו לרב אשי, אלא מעטה הייתה מהלכת ברשות הרבים, זה רק לגט לתוך חיקה, או לתוך קלטה, לתוך הכלי שלה. אוכן עמד לו מגרשה, כי הכלי יחשב כמהלך, הרי משנה מפורשת, מה שהיא מביא בגיטין, שהיא מגורשת. אמר לו, קלטה מי נחנייך, הכלי מונח לה בחיקה, ואיהי דקומס גם מתותה, לכן זה שפיר יכול לחשב כחוצה. היה רוכב על גבי בהמה, וראה את המציאה, ואמר לחברו, נה לי. נטלה, הלך החבר נטל את זה, ואמר, אני זכיתי בה, זה שלי. לא אומר, לא בשבילך. זכה בה. אבל אומרת המשנה, אם מי שנטלה לו, הוא נטל את זה לרוכב, ואחר כך הוא נזכר לומר, אני זכיתי בה, תחילה. עוד מעט הגמרא תביא, מה הכוונה תחילה? לא אמר כלום. כתוב במשנה בפה, נא נתה, מי שניקט את הפאה ואמר, הרי זו לפלוני אני, הוא אדם עשיר. רבי אליעזר אומר, זכה לו. וחכמים אומרים, מתננה לעני הנמצא ראשון. עכשיו נחלקו המורה עם מה מדובר פה, באדם עשיר או באדם עני. אמרו לה, אמר רבי ישוע בן לוי, מחלוקת מעשיר שהוא זו רוצה לזכות בשביל עני. רבי אליעזר סבר, מי גודי בו עם אף כאן נכסי ואהב ועוני? וחוזילי, אשתונמי חוזילי. יש לו שייכות לחפץ הזה, למה? אם יפקיר את נכסיו, הוא יהיה עני, יהיה מותר לו לקחת פאה. אז אם יש לו שייכות פה, אז מי גודי זה אחי לנפשי, זו חינם מלך אברי. ורבנן סברי, לא. חד מיגו אמרינן, תרי מיגו לא אמרינן. לכן אני לא יכול, עשיר לא יכול לזכות לעני. אבל מעני לעני, סתם אני שלא רוצה לתפוס לעצמו, רוצה לתפוס לחברו, אומרו לדברי הכל זכה לו. ומתוך שהוא יכול לזכות לעצמו, זכי נמי לחברי. ככה לומד דולה. אמר לו רב נחמן לעולה. ולאם אמר, כבודו יגיד שמעני לעני מחלוקת. למה? אני אוכיח לך את זה. דה המציאה, הכל אני עם אצלה. כל אחד יכול לתפוס מציאה, לא רק אני, גם השיר. הוא תנה. היה רוכב על גבי בהמה וראה את המציאה, ואמר לחברו, תנה לי. רב נחמן מבין במשנה, שמי שמגביה מציאה בשביל חברו, הוא לא קונה. אז לכן, נטלה ואמר, אני זכיתי בה. מתי הוא אמר, אני זכיתי בה? הוא הרים את זה בהתחלה בשביל החבר שלו.
אבל תוך כדי שהוא הולך אומר, למה? הוא מתחרט, רוצה את זה לעצמו. זכה. למה? כי מקודם כשהוא הגביע את זה לחברו, החברו עוד לא קנה. אז היא אמרת בשלם ימי אני לעני מחלוקת. אז מי זה המשנה שלנו שסוברת? שמגביע מציאה לחברו לא קנה. מתניתין, מה נראה בון אני? שמי שמרים, אני שמרים פאה לחברו לא קנה. אלא היא אמרת בעשיר ואני מחלוקת. אבל בעני לעני דברי הכל זכה, לא. אז המשנה שלנו שביחס למציאה כולם עניים. הומה אני לא רבנה ולא רבי אליעזר. אמר לו, עונה לו, הוא להם חל ראיה מהמשנה, אין קושיה. למה? מתניתין דאמר תחילה. באמת המקביע מציאה לחברו קנה חברו. כמו מעני לעני שהוא קנה. אלא מה? כאן מדובר שורים את המציאה ואומר, אני כשהרמתי רציתי לזכות את זה לעצמי. לכן הוא הזוכה. אוכן נמי מסתר בדקטני סייפה, אם מי שנתנה לו, אחרי שהוא הביא את זה לרוכב, אמר אני זכיתי בתחילה, לא אמר כלום. תחילה בסייפה, למה לי? הרי ברור, אז מה אמר, עכשיו אני רוצה לזכות אחרי שזה הגיע לידיים של הרוכב? פשיטה. אף אגב, זה לא אמר תחילה, ודאי תחילה הוא מתכוון, הוא ודאי הוא מתכוון שהוא רוצה, שהוא רצה לזכות בזה לפני שהוא הגיש את זה לרוכב. אלא לב. הוקו משמלו רשד אמר תחילה. מה זה תחילה? כשהוא הרים את החפץ. הוא טוען שזה שלו. אז גם עכשיו בסייפה, אחרי שהוא הביא את זה לרוכב, הוא אומר, בהתחלה כשהרמתי, הרמתי את זה לעצמי. אז זה המשנה חילקה. ברשד שזה עדיין בידו הוא נאמן. בסייפה שהוא כבר הגיש את זה לרוכב, הוא לא נאמן. ואידה, רב נחמן שהבין שלא, שכשהוא מגביע לחברו, זה עדיין הפקר. לא זכה בזה חברו. אז למה כתוב בסייפה תחילה? בשביל מה? תענה סייפה לגילוי הרש, שדווקא בסייפה צריך שיגיד תחילה. מה זה תחילה? לפני שהגשתי את זה לרוכב. אבל רש לא צריך שהוא יגיד תחילה. זה לא אמר תחילה. רב נחמן ורב חיזה דאמר תרוויו, המגביע המציאה לחברו לא קנה חברו, מה הייתה? אבל תופס לבלחוב מקום שחב לאחרים. הוא תופס בשביל בלחוב, למרות שיש פה אחרים שגם רוצים לתפוס. אז מה פתאום הוא יתפוס? והתופס לבחור מקום שחייב לאחרים לא קנה. אי סברו ולרב נחמן, מציאת פועל לעצמו. באמת דברים אמורים, בזמן שאמר לו בעל הבית, נקש עם מי היום, אדור עם מי היום. אז כל מלאכה שהיא לא ניקוש ולא עידו, לתפוס מציאה זה שייך לפועל. אבל אם היה מקרה כזה, אמר לו, עשה עם מלאכה היום. כל מלאכה שאתה עושה, תעשה איתי כל מיני מלאכות. אז מציאתו של בעל הבית הוא. למה של בעל הבית? הרי אמרת שמגביע מציאה לחברו, לא קנה חברו. אמר לו שיינה פועל, הוא לא מגביע לחברו. זה ידו כיד בעל הבית הוא. אמרת, מה כזה חידוש? היד של הפועל זה כיד בעל הבית, ואומר רב, פועל יכול לחזור בו בחצי היום, ואם בעל הבית קנה את היד שלו, איך הוא יכול לחזור בו? אמר לו, זה לא קושיה. כל כמה זה לא הדר בי כיד בעל הבית הוא. כי עוד הרבה, אחרי שהוא מתחרט, למה מותר לו להתחרט? זה תאי מאחינה. תאי מאחינה הוא דכתיב, כי לי בני ישראל עבדים. עבדי הם ולא עבדים לעבדים. למרות שאתה יכול לקנות פועל, עד שהוא מתחרט, עד שהוא עוצר. אומר הבחיה ברב, אומר רבי יוחנן, המגביע המציאה לחברו, קנה חברו. ואם תאמר משנתנו, שלכאורה אחרי שהוא הגביע, הוא עדיין יכול לומר, אני רוצה את זה לעצמי. משנה שלנו מדברת שהרוכב אמר לו תנה לי, ולא אמר זכה לי. אז מה אמר? תיתן לי ואני אקנה לעצמי. אז כל עוד שלא הגיש לו את זה, אז הוא לא קנה. עד כאן דף ת'.